שוב להדרכה על נייט קפה. הפעם זה הדרכה איך ליצור קרדיטים. אתם רואים עכשיו יש לי הרבה קרדיטים. זה אחרי שהשתמשתי בצורה הזאת. אז יאללה נתחיל. דבר ראשון, תחפשו Outlook. בגוגל. כן. לוחצים, הנה, מופיע פה Outlook. לוחצים. לא כאן. זה, הנה. דואר אלקטרוני, התוצאה הראשונה. הנה, ואז לוחצים ליצור חשבון בחינם. משאירים את הכרטיסייה הזאת פתוחה. פה, רושמים. אני סתם מקריץ פה כמה אותיות. שים הבא. סיסמה, אני רושם את הסיסמה שאני רוצה. הנה, מוסיף. רושם איזה שם מוקרץ, שם משפחה מוקרץ. המשיך. ואז מוכיח שאני בן אדם. הנה. עכשיו ברעיון יש לי כתובת מייל. דלג. הנה יש לי כתובת מייל. עכשיו אני חוזר. בואו נראה שזה נפתח. כמה שניות. והנה נפתח. פה אני מעתיק את זה ככה. עכשיו צריך לחפש את הכתובת מייל. כתובת מייל ברעיון אני עושה את זה בצורה כזאת, אבל עושה בדיקה. פתח לי פה. אני זה להעתיק את הכתובת הזאת. לוחץ פה פעמיים על הכתובת, Ctrl C. זהו. עכשיו אני נכנס לנייט קפה. ופה. זה הפניית חברים. ומעתיק את קישור ההפניה. זה 3 נקודות. חלון אנונימי חדש. הנה נפתח. מדביק את הקישור. עושה Enter. הנה נפתח הקישור. של הקישור הפניה שלי בעצם. לוחץ פה. עצור. סובב קצת. לוקח עוד טיפה זמן בקטעים האלה. הנה נפתח ללוחץ על אימייל. ועושה Windows V. מחפש את העתקה האחרונה. הנה זה. רושם פה סיסמה. רגע. הנה. לוחץ. מסתובב. הנה הוא שלח לי למייל. אני עובר לכרטיסייה הזאת. חוזר למייל. חכה שנייה. הנה עוד מעט אמור לקפוץ לי פה. הנה קפץ להודעה מנייט קפה. קריצה ימנית. העתק כתובת קישור. פתח את זה. מדביק. Enter. חכה טיפה שזה יטען. הנה. הנה. מעמד שלי לרובוט. הנה מעמד שלי לרובוט וממשיכים. והנה נפתח לכם חשבון. בואו נקריס כתובת שמשתמשת.
נסיים לאמת. הנה, אימת. הנה נפתח לי הנייט קפה של הרגיל. מי שרוצה יכול להשתמש, מקבלים פה 20 קרדיטים פה חינם. אפשר להשתמש במי שרוצה, אני איבדתי עניין בקרדיטים האלה בכל מקרה, זה לא... הנה מופיע לי הודעה כזאת, לוחץ על זה. הנה מופיע לי, אני האחרון פה. אני עושה הצג הכל, יש לי פה את כל אלה. אז אני בינתיים הולך, דבר ראשון אני מקריץ פה, אם אתם רוצים אתם יכולים לכתוב פה מה שאתם רוצים. בואו ניצור איזה משהו מעניין. בואו כבר, אם כבר אז כבר, נדביק פה איזה משהו. נבחר פה את המודול שאנחנו אוהבים. נבחר מודול טוב. הנה סידרים 4. ליצור כבר 1, 2. צריך ליצור 10 תמונות. בוא ניצור, יאללה. 4, 5. סידרים 4 הוא יותר איטי, לכן לוקח לו זמן. היידרים למשל הוא יותר מהיר. נעשה 9 כאלה. בסוף תבינו גם למה. 9 כאלה ונעבור למודול חינמי שנייה. נפתח הנה היידרים מהיר, לא משנה איזה. הנה וליצור, זהו. בואו נפתח יצירה אחת. לחץ לפרסם. יש פה פרסם. זהו. עכשיו בואו נמשיך הלאה. נפתח את הפרופיל. והפרופיל. אדיט פרופיל. לבחור את היצירה. איזושהי יצירה, באמת לא משנה אם אתם יכולים כאלה משתמשים בחשבון הזה. מקריצים פה שתי משתמש. מקריצים פה את זה. ועושים אישור. וברעיון סיימנו. מופיע לנו כל הזמן עוד דברים שקיבלנו. אם אתם רוצים להשתמש בזה, תשתמשו בחשבון הזה, זה אפשרי. לוחץ על אקספנד. הנה זה יצירה אחת, זאת היצירה שיצרתי, סתם הקרצתי איזשהו מלל. הנה הוא מקום אחד לפני הטופ. ניתן לו 1. איפה הוא מחפש. בוחר יצירה. לוחץ עליה. לוחץ עקוב ולוחץ חץ שמאלה, ימינה. עוקב. ועוד עוקב. ועוד עוקב. עוד עוקב. עוד עוקב, צריך להגיע ל10 עוקבים. עוד 1. עוד, זהו. יאללה, הגענו ל10 עוקבים. עכשיו בואו נפתח את האתגרים. פותחים אתגר. ב-X. שים את זה. פותחים יצירה, לא סתם עשיתי בשביל שאפשר לבחור, כי יצירות פרו אסורות. הנה, שמור. עוד 1 עושה משחקים מוצאים. בוחר פה איזשהו אחד. בטל. בוחר. הנה מאשר פה. אישור. הנה ברעיון. נראה לי שסיימנו הכל. בואו נראה. הנה, יש פה תגובה והצטרפות לחדר צ'אט ולך למקצוען. לך למקצוען, אין לכם את הכסף לזה, אבל תגובה ליצירה והצטרפות לחדר צ'אט, אם אתם לא בנטפרי, אתם יכולים להשתמש בזה. גם כן עוד קרדיטים, הנה, ואז אני מקבל פה. זה של ההודעות, מופיע לי פה, תראו, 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 תראו. והנה הייתי ב-44, עכשיו אני אוחז ב-94. אז אני עושה את אותו תהליך עוד פעמים. כמובן סוגר את הכרטיסייה הזאת, נכנס לפה, עושה זה, סוגר את זה, ואז נכנס בחזרה לפה ושוב צור חשבון, ועושה ייכנס עם חשבון אחר, אפשר ליצור חשבון, והנה יוצר שוב חשבון. ביי, נתראה שוב בהמשך.